איזה מנהיג בכיר של מחנה השלום אמר לדעתכם לאחרונה, בימים האחרונים, את הדברים הבאים? אני שומר על קשר עין עם פתרון שתי המדינות, אבל זה לא הזמן ואין סיכוי, אין התכנות בקרוב. גם אני שמעתי את הדברים לפני ששמעתי את הדובר, שפשפתי את עיניי ואת אוזניי. שאלתי את עצמי, אני רואה את עצמי חלק ממחנה גדול שרוצה ומחויב ומובילים אותו בעת הזו שלושה עקרונות מרכזיים. החזון שתי המדינות לשני העמים, התנעת מסע ומתן מדיני והרעיון שיש פרטנר. הרי על זה אנחנו רצים, על זה אנחנו טוענים להחלפת הקואליציה והממשלה הכושלת הזו והמדיניות האלימה והגזענית שהיא מביאה אותנו אליה. והנה מסתבר שיש לנו מנהיג מחנה השלום, שמו בוז'י הרצוג, שיש לו פרוגרמה, היא בדיוק אותו דבר כמו הפרוגרמה של ראש הממשלה נתניהו. הרי גם ראש הממשלה נתניהו טוען מעל כל במה, ישראלית ובינלאומית, שהוא מחויב לפתרון שתי המדינות, שהוא מאמין בו בעתיד הרחוק, שהוא שומר איתו על קשר עין, אבל מה? שאין לו סיכוי ואין לו התכנות בקרוב. אתם יודעים מי הקורבן של כל הדבר הזה? הקורבן זה מחנה השלום והמחנה האידיאולוגי שבוז'י הרצוג אמור להוביל, שנלחם בימים אלה על חייו. זה לא גבי אשכנזי הוא בעיה של השמאל, וזה גם לא בוז'י הרצוג בעיה של השמאל, ובכל הכבוד זוהי גם לא חברת הכנסת יחימוביץ' היא בעיה של השמאל. הבעיה של השמאל זה העמדות השגויות שלכם, זוהי הבעיה שלכם, זוהי הבעיה האלקטורלית של השמאל, חבר הכנסת פרי, זוהי הבעיה, גם אתה דיברת כאן. הבעיה העיקרית זה שלא רואים מציאות בעיניים מפוכחות, כשנדבקים לסיסמאות דלוחות משנות ה-80 ומשנות ה-90 של המאה הקודמת. זה שלא רואים שקורה כאן משהו, שמשתנה כאן משהו. לשמחתי אדוני היושב ראש, הציבור הישראלי רואה, הוא מבחין, הוא מבחין בעמדות השגויות של השמאל, הוא מבחין בעמדות הנכונות של הליכוד והממשלה.